שלום. השתתפו או לא השתתפו? הקריאות לנבחרי ציבור להימנע מהגעה לטקסי יום הזיכרון מתגברות, אבל נדמה שפרט לכמה פוליטיקאים שכבר הודיעו שלא השתתפו, רוב נבחרי הציבור יגיעו לטקסים. אחד מנבחרי הציבור הוא חבר הכנסת אביחי בוארון מהליכוד, נמצא איתנו כרגע מהכנסת. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב לך, סולימן, לצופים בבית. שובצת, אגב, באיזשהו אירוע ביום הזיכרון? כן, אני בבית העלמין, או בבית יד לבנים בבנימין, בטקס המרכזי. וקיבלת איזשהן קריאות שלא להגיע? לא, למען האמת לא קיבלתי קריאות לא להגיע. שמעתי על חבריי שהתבטאו בנושא, אבל חשוב להדגיש, סולימן, סוגיה אחת או נקודה אחת משמעותית. כשנבחר ציבור מגיע לבית עלמין, הוא לא בא בשם עצמו. הוא בא ומבטא בעצם את כל הציבור שבחר בו, או כשליח ציבור, הוא מגיע לבית העלמין כדי לכבד את המשפחה ששכלה את בנה, או את קרוב משפחתה, הוא בא לעמוד לצד היתומים והאלמנות, כן. ולומר להם בעצם אמירה, אנחנו הציבור הרחב כאן איתכם. זה לא ברמה האישית שהוא מגיע, כי אתה יודע, כולנו בסופו של דבר בשר ודם, ואין לנו משמעות מיוחדת כזו או אחרת. כולנו קורצנו, נוצרנו בצלם אדם. אבל כשנבחר ציבור, אחד מ-120 חברי כנסת, ולא משנה לאיזה צד של המפה הפוליטית הוא משתייך, מגיע לבית עלמין, הוא בעצם מוסר מסר לציבור הרחב, ובעיקר למשפחה השכולה, אנחנו איתכם ביום הכואב הזה, לא שוכחים את מה שהקרבתם עבור המדינה שלנו. בוא נדבר על המשפחות השכולות. יש חלק, ראינו, שהוציאו הודעות תמיכה לפוליטיקאים, דווקא תגיעו, אבל יש אחרים שאומרים, אנחנו לא אומרים לכל הפוליטיקאים לא להגיע, רק לאלה שלא היו בצבא. מה אתה חושב על האמירה הזאת? אני חושב שגם מי שלא היה בצבא, מסיבות כאלה או אחרות, מבטא בעצם את זה שהוא אחד מ-120 נבחרים, נבחרי העם, ובסופו של דבר אנחנו קולקטיב אחד במדינת ישראל, וביום הזה, אגב, כמו ביום השואה שעבר העם היהודי, גם ביום הזיכרון, בו נהרגו גם חללים יהודים וגם כאלה שאינם יהודים, בני העדה הדרוזית או אפילו ערבים שקרתו גורלם ממדינת ישראל, בא נבחר ציבור ועומד לצד המשפחה השכולה, כמו שאמרתי, אני חושב שזה מאוד מכובד. צריך להבין, יכול להיות שיש משפחות פרטניות שאומרות, אנחנו מתנגדים למה שהממשלה הזו עושה, אנחנו מעדיפים שלא יבואו לעמוד לצידנו. אז אף אחד לא יכפה את עצמו, ואף אחד לא רוצה לכפות את עצמו על משפחה כזו או אחרת, אבל ככלל צריך להבין מה המשמעות של זה. וכשזו המשמעות, וכשאנחנו מבינים שזו המשמעות, בא שליח ציבור ועומד, אף אחד לא צריך גם את 5 דקות התהילה. אתה לא חושב שאולי כדאי להיות חכם ולא צודק, להימנע מפרובוקציות, אפילו עימותים שיכולות לקרות באירועים האלה? אבל סולימן, תשמע, אני מבין שיכול להיות שיש כאלה, אפילו אחד, שיעשה פרובוקציה. האם בגלל אותו אחד או בגלל אותם יחידים, המשפחות השכולות, צריך למנוע מהם את הכבוד הציבורי הזה שאנחנו מעניקים להם? ועוד פעם, אני לא מדבר על חבר כנסת שבא מימין או משמאל. עצם זה שהוא חבר כנסת, אתה חושש מעימותים אגב? נבחר. אני חושש מפרובוקטורים. כמובן שאני חושש מפרובוקטורים. אנחנו מבקשים מהפרובוקטורים, תעצרו רגע. בשביל כל החברה שלנו, הרי משפחות שכולות יש מימין ומשמאל, ונבחרי ציבור. המשפחות השכולות, אם יגידו לך, אנחנו לא פרובוקטורים, סליחה שאני קוטע אותך, אם יגידו זה, אתה יודע, זה הזכות שלנו, ואנחנו לא רוצים אותך כאן. אז שוב, אם ברמה הפרטית תבוא משפחה שכולה ותגיד, אנחנו מעדיפים שנבחר ציבור לא יבוא לעמוד לצידנו, או אפילו יגידו, אנחנו מעדיפים שנבחר ציבור מסוים כן יבוא ואחר לא יבוא, אני חושב שכל נבחר ציבור, כל אחד מ-120 חברי הכנסת שנמצאים במשכן הזה, בבית הזה, יכבד את הבקשה של המשפחה, את הרעיון או את הפנייה של המשפחה, יכבד גם את עצמו, ולא יבזה לא את המשפחה, לא את עצמו, לא את שולחיו. אנחנו בסופו של דבר נבחרי ציבור, אתה יודע, אומרים פוליטיקאים, פוליטיקאים. מה זה פוליטיקאים? פוליטיקאים זה נבחרי העם, ובסופו של דבר הם מבטאים את העם. אני זכיתי להיות אחד מ-120 חברי כנסת, אני לא בא בגופי. אני בסופו של דבר מבטא איזושהי תמיכה ציבורית. אני משתתף בטקס בבנימין. זה מה שאני מביא למשפחות השכולות בבנימין. הן לא צריכות אותי. הן צריכות את האמירה הציבורית. ולכן, אגב, שמעת חששות מחבריך המפלגה או בקואליציה שיש כאלה שאולי שאומרים, אנחנו נוותר על התענוג הזה?
שמעתי משפחות שאומרות שאם יפנו אליהם ברמה האישית ויגידו להם משפחה כזו או אחרת, אני מבקש, המשפחה תבקש לצאת ממעגל המנחמים או ממעגל האנשים שבמחיצתם בא אותו נבחר ציבור, אז הם בוודאי יכבדו את הבקשה. אבל מה שצריך לצאת גם מכם, כלי התקשורת, הוא בקשה ואמירה ומסר. חברים יקרים, ביום הזה, גם ביום העצמאות אגב, תניחו את המחלוקת בצד. יש לנו מדינה אחת, יש לנו גורל אחד. אותם אלה שהקריבו את חייהם למען קיומה של המדינה הזאת, למען הבית הלאומי לעם היהודי בארץ ישראל, ולמי שקרת את גורלו עם העם היהודי, אסור לנו לפגוע בקדושת היום הזה. בואו נשאיר אותו מחוץ לכל ויכוח. תומכי רפורמה, מתנגדי רפורמה, זה לא רלוונטי עכשיו. יש לנו יום אחד להתייחד עם יקירנו, להתייחד עם המשפחות השכולות. עזבו את הדברים האחרים עכשיו בצד. עוד יהיה לנו מספיק זמן להתווכח על הרפורמה המשפטית. שאלה אחרונה, חבר הכנסת בוארון, כי יש עוד אירוע ששם מתוכננים כל מיני דברים, וזה טקס המשואות. אני מניח שראית היום את הציוץ של יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, שאומר, הכיסא שלי יהיה ריק. שוב, חבל לי שיאיר לפיד מכניס עוד פעם למחלוקת מאוד חריפה והמהותית, וטוב שיש את המחלוקת הזאת. אנחנו חיים בדמוקרטיה אמיתית ויציבה, ככה אנחנו רוצים אותה. חבל שהוא מכניס את הימים האלה לסוגיה הציבורית ולמחלוקת הציבורית. חבל מאוד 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 שיושב ראש האופוזיציה לא בא ויושב ומשדר לציבור מסר אחד. אנחנו עם אחד, אנחנו חברה אחת, אנחנו כולנו יחד במדינת ישראל, גם בימים הקשים של יום הזיכרון ויום השואה, וגם ביום הטוב הזה, היום הקדוש הזה של יום העצמאות, תחזור בך. אני מבקש מיאיר לפיד, אני מבקש ממנו בשם כלל אזרחי מדינת ישראל, לא בשם חברי הכנסת, תחזור בך. אתה יושב ראש האופוזיציה, אתה סמל שלטון, אתה גורם ממלכתי, תחזור בך מההחלטה האומללה הזאת. תשב במקום שלך שמיועד ליושב ראש האופוזיציה, תמלא את תפקידך, כי הוא הרבה יותר גדול מהשם יאיר לפיד. הוא יושב ראש האופוזיציה של כל אלה שהיו ושל כל אלה שיהיו במדינת ישראל. וכדי לשמור על השלמות הישראלית, תהיה גם ביום העצמאות וגם ביום הזיכרון, זה של כולנו. שוב, אני לא יודע אם אתה יודע, סולימן, אני ממובילי המחאה או התמיכה בעד הרפורמה. כן, ראיתי. אני ממובילי ההפגנה שהייתה ביום שני, לאחר מכן ביום חמישי, גם עצרת המיליון שתהיה ביום חמישי לאחר יום העצמאות. הנה, נגמור את יום העצמאות ונצא מיד לעצרת המיליון. אבל את יום העצמאות, בוא נשאיר מקודש, בוא נשאיר טהור. את יום הזיכרון, בוא נשאיר נקי מוויכוחים עכשיו. אביחי בוארון, נבחר הציבור, חבר הכנסת מהליכוד, תודה רבה לך. תודה לך, שלום, שלום. מיכאל רשף, ערב טוב. שלום, תודה. 787 מיליון דולר, זה המחיר של פייק ניוז. אז בואי נראה קצת זהירים, כן. בדיוק, צריך להיזהר עם תג מחיר כזה. נכון, זה בעצם הסדר הטיעון שהגיע אליו חברת פוקס ניוז מול חברת דומיניון, חברה שאחראית לייצור של מכונות הצבעה. בארצות הברית אפשר לעשות את זה בצורה אלקטרונית, יש מכונות, מצביעים בין. ובעצם התביעה הזאת מגיעה להסדר טיעון ממש דקה לפני שעורכי הדין מגיעים לשאת את נאומי הפתיחה. הם מגיעים להסדר הזה, אחד ההסדרים ככל הנראה היקרים בהיסטוריה של ארצות הברית. אנחנו מדברים על 787.5 מיליון דולרים, כשבמוקד התביעה הטענה של חברת דומיניון, טענה בעצם לדיבה מצד פוקס ניוז, כי פוקס ניוז נתנו מקום, במה, לפעמים אפילו באמצעות גם המגישים שלהם, אבל גם עורכים שהם נתנו להם הרבה מאוד פתחון פה, לטענות נגד חברת דומיניון, שלפיהן הם שינו הצבעות של בוחרים מטראמפ לביידן. רק נגיד מילה על פוקס ניוז, למי שלא מכיר, זה אחד הערוצים אולי הכי מובילים בארצות הברית. המוביל. נוקט, כן, המוביל בארצות נוקט הברית, בקו בארצות שמרני, הברית. תמך נכון. בטראמפ, והפסד שלו היה מאוד קשה עבורם. נכון, בדיוק, והם מגיעים בעצם להסדר הזה. בוא נראה את הסיבה בעצם לכך שהם הגיעו להסדר הזה. הנה. The machine ran an algorithm that shaved votes from Trump and awarded them to Biden. At the center of it all, Dominion voting systems. Are they the culprit here? Disturbing irregularities have been found. We talked about the Dominion software. I know that there were voting irregularities. Tell me about that. עכשיו, לדבר הזה
אין שום עדות, שום הוכחה. האישה שראינו אחרונה פה, שישבה מצד ימין של המסך, סידני פאוול, היא עורכת הדין של דונלד טראמפ, היא הופיעה הרבה מאוד בפוקס ניוז בימים שלאחר הבחירות, והיא שווה ומפמפמת את הטענות. החברה שינתה את ההצבעות במיליונים. אז מה הייתה הטענה כלפי פייק ניוז, כלפי פוקס ניוז, שהם לא עצרו אותם, שהם לא תקנו אותם, שהם לא עצרו, שהם פמפמו בעצמם את הטענה הזאת, שהם הסכימו עם הטענה הזאת, שהם בעצם לא ניסו לתקוף אותה בשום שלב, לא הראו הוכחות בשום שלב לטענה הזאת. ובנוסף, ומה שהיה אפילו יותר מעניין זה שבמהלך תהליך התפיעה הזה, הותרו לפרסום הרבה מאוד תכתובות פנימיות של עובדי חברת פוקס ניוז. גם מגישים בכירים, אפילו רופרט מרדוק, הבעלים של פוקס ניוז, ושעוד המון כלי תקשורת בארצות הברית ובעולם, שהראו עד כמה המגישים רחוקים בעמדות שלהם ובדעות שלהם ממה שהם דיברו על המסך. וזה היה מעניין. בוא תראה רק שבריר קטן מדברים שאמר, אולי נוכל לראות את זה על המסך, דברים שכותב טאקר קרלסון, אחד המגישים הכי בכירים של הרשת הזאת, הוא גם בתכתובות מייל, גם בהודעות בטלפון. הוא אומר, אני לא מאמין לטענות האלה, אני לא מאמין לאישה הזאת, סידני פאוול. שזה קצת מצחיק. הוא כותב לה בעצמו, אם נוכל לראות את זה על המסך. כן, תכף יהיה לנו, אבל זה קצת מצחיק, מיכל, כי טאקר קרלסון הוא אחד המגישים הכי נצים, הכי פרו-רפובליקני, פרו-טראמפ, היה מאוד שמח שביידן יפסיד, והוא דווקא בשיחות סגורות, מה שנקרא, אומר, אני לא אוהב את זה. הוא אומר, הוא לא אומר רק אני לא מאמין לטענות האלה שהבחירות זויפו, הוא גם אומר, אני שונא טראמפ. אני, כן, עד כדי כך שזה באמת, פשוט שני, דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד, אם תרצה, בסדר? שני אנשים שונים לחלוטין, מה שיש על המסך ומה שיש מאחורי הקלעים. וככל הנראה, פוקס מגיעה להסדר הזה בעיקר בגלל הרצון שלא להעמיד את המגישים שלה, וגם את רופרט מרדוק, בפני חקירה של עורכי דין. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך. הוא אומר, סידני פאוול משקרת, תפסתי אותה, זה מטורף. הסיפור הזה עם התוכנה מגוחך. הוא ממשיך ואומר אחר כך, הוא אומר לסידני פאוול בעצמה, את אומרת שוב ושוב שמיליוני קולות שונו על ידי התוכנה, אם אין לך ראיות, זה חסר אחריות להמשיך לדבר על זה. עכשיו, ולמרות למה זה חשוב? זאת הוא עולה רגע, על המסך. למה זה, ולמרות זאת הוא עולה על המסך וממשיך לתת לזה במה ולא לתקוף את הטענה הזאת. עכשיו, למה זה מעניין ההודעות האלה? כי בארצות הברית, בשביל לתבוע דיבה ולהוכיח דיבה, אתה צריך להוכיח כוונת זדון. וההודעות האלה מראו שהם ביודעין עשו את הדבר הזה, שהם ביודעין פמפמו את הטענות האלה על המסך למיליוני צופים אמריקנים שחשבו שהבחירות זויפו. יש כאלה שירחיקו לכת ויגידו שזה גם מוביל לאירועים של השישה בינואר לאחר מכן, אבל כן, בוא תראה את התגובה של חברת דומיניון היום אחרי הסדר הטיעון. The truth matters. Lies have consequences. Today's settlement of $787,500,000 represents vindication and accountability. Lies have consequences. The truth does not know red or blue. תראי, אני רוצה רגע דווקא לדבר על מי שצופה בפוקס ניוז. מבחינתו, אולי לא אכפת לו. כאילו, בסדר, שיקרו. אני לא חושב שהוא יעבור ל-CNN, תקני אותי אם אני טועה. תראה, זה מעניין, כי גם, זה נכון, אבל גם התכתובות הראו שהחשש הגדול לא היה מפייק ניוז, החשש הגדול של המגישים לא היה מפייק ניוז, היה מזה שהצופים יברחו לניוזמקס. לעוד כאילו רשתות אחרות שמרניות שפשוט ינטשו את פוקס ניוז. בשנתיים האחרונות אנחנו גם רואים שפוקס ניוז ככה מנסים לחוש את הקהל, לראות, הם קצת מתרחקים מטראמפ כי הם כבר לא בטוחים לגמרי שהוא יזכה ב-2024. יש איזשהו שינוי, אבל לצופים זה לא משלם. א', פוקס לא נאלצו להתנצל בסיפור הזה. זהו, יש הפקת לקחים בכלל? הם לא נאלצו להתנצל במסגרת ההסדר, הם רק אומרים, אנחנו מודים ששידרנו טענות שקריות, בלי התנצלות. ומבחינת הרייטינג שלהם, כרגע לא נפגע. בלי התנצלות, אבל הרבה כסף. הרבה כסף. מיכל רשף, תודה רבה. חמישית מההון הנזיל, כן. לא יאמן. תודה רבה. תודה. טוב, מחר, ככל הנראה, יסתיים חודש רמדאן, וזה זמן טוב לסיכומים. נועה שוסרמן, חוקרת זירה פלסטינית מהמכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום לך. ערב טוב. אנחנו לקראת סוף חודש רמדאן. כחוקרת זירה פלסטינית, איך היית מסכמת את החודש בשנה הזאת?
תראה, אז הייתי מסכמת אותו בצורה מעורבת. מצד אחד, היה חודש מתוח, אין ספק, ראינו לא מעט אירועים דרמטיים שקרו בזירה בחודש הזה, ומצד שני, מול הסכנות והאיומים שערבו לנו, אני חושבת שיחסית צלחנו את זה בצורה הטובה ביותר. אז זה הכל שאלה של מול מה, בעצם מול מה אתה בוחן את העניין. הצלחה מתונה נקרא לזה. אז לפני שניכנס לשאלות האקטואליות, אני דווקא רוצה לקחת אותך להתחלה. ממתי אנחנו התחלנו להתייחס לחודש רמדאן כחודש מתוח, שקשור בסוגיות ביטחוניות ולא בסוגיות חברתיות למשל? תראה, קשה לי לעמוד את זה, ממש ללכת אחורה. זה משהו שאנחנו מכירים אותו אצלנו פה באזור דווקא לא מהיום. הסיפור בחודש הרמדאן, למה כל כך מתייחסים אליו בתור איזשהו חודש מתוח, זה לא בגלל שרמדאן חלילה, רמדאן זה חודש קדוש למוסלמים, וזה חודש של תפילות ושל משפחתיות, אלפי משפחות שמתכנסות יחדה וחוגגות את החג הזה. זה לא הסיפור שמטריד אותנו ברמדאן. העניין פה הוא שבאמת זה חודש שאנשים הולכים הרבה למסגדים ותפילות, ולכן יש גם נטייה הרבה פעמים להקצנה, בגלל שחלק מהמסרים שמגיעים מתוך המסגדים, וההתכנסות הזאת לפעמים של יחד עם גורמים שהם גורמים לא חיוביים, וכל הדברים האלה ביחד, כשיש לנו ברקע כבר גורמי מתיחות קיימים, הרבה פעמים מייצרים עוד יותר, מבהירים את השטח. הסיפור פה הוא בעצם, הוא לא כל כך הרמדאן בפני עצמו, אלא מה קורה לפני הרמדאן, שרמדאן יכול להציט. תני לי דוגמה. תראה, ראינו את שומר החומות, שאומנם זה לא היה על רקע הרמדאן, אבל אנחנו רואים איך הדברים האלה הם מאוד, ברגע שיש לך איזושהי חבית נפץ ופתאום יש איזה גפרור שנזרק, ואז הגפרור ניצת. שומר החומות, אם אני לא טועה, היה ממש כבר לקראת סוף הרמדאן, אבל כל התהליכים שלפני, של שייח' ג'ראח, של צעדת הדגלים, כל הדברים האלה הם בעצם יצרו את התסיסה. אז נועה, אם נסתכל על חודש הרמדאן בשנה הזאת, יבוא, אני למשל טוען שהיה שקט יחסי, אבל יבוא מישהו אחר ויגיד, מה פתאום, היו טילים מהצפון, היו טילים מהדרום, היו פיגועים גם מירושלים וגם בגדה, אבל מהצד השני, אנחנו לא באמת ראינו את ההסלמה, הזכרת את שומר החומות, לא הייתה הסלמה של שומר החומות, לא הייתה באמת מלחמה של ממש. איך את רואה את זה? אז א', תראה, אני גם אמרתי בתחילת דברי, אני סוג של מסכימה איתך. בעצם יש פה איזושהי הצלחה מתונה. נכון שראינו אירועים, ראינו לצערנו את האירוע הדרמטי של משפחת די. כן. זה לא דברים, כן, שזה לא דברים שאנחנו חלילה רוצים לראות אותם, בטח לא בחודש הרמדאן. ועדיין כשאנחנו מתייחסים בעצם אל תרחיש היחוס שלנו, שזה שומר החומות, שזה יצירה רבתי של ערביי ישראל, הרחובות, מול אירועים ברצועת עזה, ירי רקטות גם מדרום לבנון, אז יחסית אנחנו כן הצלחנו להכיל את האירועים. ואנחנו ראינו כל הזמן התלקחויות קטנות, למה אני כן מגדירה את זה כהצלחה? כי מערכת הביטחון כן ידעה להכיל את האירועים בצורה כזאת שהורידה חזרה את הלהבות ולא נתנה לדבר הזה להתלקח בצורה יותר נרחבת. כן ראינו ירי רקטות מרצועת עזה, אבל הדבר הזה לא הבשיל לכדי מבצע כולל. אז פה זה בעצם התרחיש יחוס שלנו, ולכן אני איתך, הייתה פה הצלחה מתונה, בטח מול האירועים שבעיניי הדבר הדרמטי באמת שקרה פה בחודש האחרון, זה הסיפור של הירי רקטות של חמאס מדרום לבנון ודרום סוריה. הדבר הזה הוא מעורר הרבה מאוד שאלות, יש איזשהו גם חוסר תמימות דעים בקרב מערכת הביטחון, כמה חיזבאללה כן היה שותף, לא היה שותף, ברמה הרשמית טוענים שהוא לא ידע, והדבר הזה נעשה על דעת חמאס בלבד, ולכן גם התגובה הייתה תגובה רק מול חמאס ברצועת עזה, בעצם נקודתית בדרום לבנון ובדרום סוריה, למשל, מול שגורים. זהו, אם נוסיף למשל את הפיגוע גם שהיה במגידו, ואז הטילים שדיברת עליהם, נראה שתגובת ישראל, איך הייתי מגדיר אותה, הייתה קצת מתונה יחסית. יכול להיות שכאן בממשל, במערכת הביטחון אומרים, מכיוון שאנחנו נמצאים בחודש רמדאן, אנחנו לא רוצים להגיב בצורה הרבה יותר קשה.
תראה, בסוף צריך להיות חכם, לא רק צודק. אז נכון שגם אנחנו חד משמעית רואים פה איזושהי התחברות או ניסיון להתחברות בין באמת הציר השיעי האיראני לבין חמאס, ג'יהאד איסלאמי כמובן הוא משוייך לתו ציר שיעי, ואיזושהי חבירה משולשת כזאת בין הארגונים הפלסטינים לציר השיעי, חיזבאללה, ג'יהאד איסלאמי. חד משמעית אנחנו רואים את זה. השאלה היא איך ישראל צריכה להגיב. עכשיו, אנחנו לוקחים בחשבון שהרבה מהאירועים האלה, כל מטרתם היא לייצר תגובה רמה מהצד הישראלי, אולי כדי לעורר את השטח וכדי לגרום לאיזושהי התלקחות. צומת מגידו, אני מעלה פה את השאלה הזאת. מחבל יצא מלבנון, עבר 60 קילומטרים, נכנס דרומה לתוך צומת מגידו כדי להטמין שם מטען ולנסות לחזור חזרה ללבנון. נשאלת השאלה, למה צומת מגידו? אחת התשובות היא כי זה קרוב לג'נין. כי היה פה ניסיון באמת לגרום לאיזושהי התלקחות בתוך הזירה, דווקא מצד הזירה הפלסטינית ולא מצד הזירה הלבנוני. כן. ולייצר את החיבור גזרות הזה. אז האם התגובה הישראלית צריכה לשחק לפי כללי המשחק שאותם מפגעים מנסים לייצר? אני חושבת שהתשובה לדעתי גם הנכונה הייתה שלא, אנחנו נגיב. אני מאוד מקווה שמערכת הביטחון תגיב, אבל היא תגיב בתנאים שלה ובצורה חכמה, שבאמת תדע גם לא לקחת את הדבר הזה לכדי הסלמה שאנחנו לא מעוניינים לראות אותה. דיברנו על הצד הישראלי עד עכשיו, בצד הפלסטיני איך מסכמים את החודש? תראה, תלוי את מי אתה שואל, אז חמאס מבחינתו זה לא היה כל כך מוצלח, כי חמאס שוב, הוא רצה לייצר שומר חומות, רצה לעורר את ערביי ישראל, כן רצה לעורר את אותה הסלמה. מצד הרשות הפלסטינית, שכן מעוניינת באיזושהי רגיעה, אז יחסית היה בסדר, הם גם יותר פעלו בזירה הדיפלומטית והבינלאומית, מבחינתם היה הצלחה כבירה בזה שהם הצליחו, בעצם שיקירו באומות המאוחדות, יציינו את יום הנכבה ב-15 במאי, זה היה איזשהו מהלך שהם הובילו בחודשים האחרונים, אז מבחינתם הם כאילו בתנופה. אני חושבת שבסופו של דבר הם כן היו מעוניינים שהדבר הזה זה משרת אותם מבחינת הרשות הפלסטינית, שתחסית תהיה רגיעה בשטח. הם לא מעוניינים עכשיו שתהיה איזושהי הסלמה, ואני גם מציין אגב את הסיפור הזה של ג'נין ושל שכם, שככה התרגלנו בשנה וחצי האחרונות, שכל הזמן צהל פועל בצורה יחסית מסיבית, צהל טיפה הוריד באמת את אני חושבת שגם קשור לוועידת שרם ועקבה, הוריד את הנוכחות שלו בתוך ג'נין ושכם, כן היו פעולות סיכול, אבל מאוד מאוד נקודתיות, לא בצורה שראינו לפני כן, וראינו יותר פעילות של הרשות הפלסטינית, כולל מעצרים בג'נין. אז יש פה איזשהו ניסיון של הרשות הפלסטינית כן להשתלט מחדש על הזירה, okay. וזה דבר שהוא בעיניי חיובי. לגמרי. נועה שוסרמן, חוקרת זירה פלסטינית במכון למחקרי ביטחון לאומי. אני ממש מודה לך על הרעיון הזה. תודה לך. אורית יוחנן, ערב טוב. ערב טוב. חשיפת פגיעות מיניות בחברה הערבית, או במקרה הזה ברחוב הפלסטיני, זה לא דבר שכיח. שמישהי שנפגע מינית תדבר על זה בפומבי, זה כמעט ולא קורה, והפעם זה קורה. וזה קורה, כן. הסיפור מתחיל עם מירוות עזה. היא מזרח ירושלמית, היא עיתונאית, והיא מגיעה להתאשפז בפעם הראשונה, צריך להגיד, אי פעם מבחינתה, בבית חולים בתוך שטחי הרשות הפלסטינית, בגלל תאונת דרכים שהיא עברה. זה קורה לפני 3 שבועות, ובעצם ממש תוך זמן קצר מאז שהיא מגיעה לבית החולים, היא מתחילה לעבור שם בדיקות כדי לוודא באמת את היקף הנזק מהתאונה, ושם היא מספרת, והיא מספרת את זה בפנים גלויות ובסרטון מאוד ארוך שהיא מפרסמת בפייסבוק, היא מותקפת מינית על ידי הרופא שלה, שבודק אותה שלא לצורך, בעצם באיזושהי המטלה של בדיקה נוגע בה שוב ושוב. הנה, כך היא תראה את הדברים. ריחוק אידו לשמל, על הסדי לשמל, ובהזו. وبقول لي بيوجعك بعدين بحط ايده اليمين على الثدي اليمين وبقول لي بيوجعك وبعرف شاني حتى الطبيب كيف يلمس الجسم هذا اللمس اللي لمسته كان اكيد انه مش لمس طبيعي هون ادركت انه في تحرش وفي اعتداء بيصير علي אני מודה, נורית, שזאת פעם ראשונה שאני רואה דבר כזה. זהו, קשה להסביר למי שלא מכיר קצת את הדינמיקה, כמה זה נדיר שאישה תדבר מול מצלמה שוב באופן גלוי עם שמה על
איך פגעו בה מינית, ועוד באירוע יחסית חדש, כלומר קרה לפני מספר שבועות, וכל זה קורה באמת בבית חולים פרטי, צריך להגיד, בבית לחם, כשאחרי זה היא הולכת לבית חולים ישראלי בכלל, ואין צורך בבדיקות האלה, כך מתברר לה בדיעבד, כלומר עוד יותר מתגלה שם עוצמת הניצול של הרופא הזה. אגב, איך התגובות ברשת לסרטון הזה? זהו, אז התגובות ברשת בעיקר מתייחסות לעובדה שבאמת האירוע הזה משקף אולי את היחס בכלל של הרשות הפלסטינית לתושבים שלה, את היחס בכלל לנשים. אנחנו יכולים לראות את זה על המסך, אומרים שם הפיכת הקורבן לנאשם, זה עניין ידוע במשטרים דיקטטוריים. אחד אחר גם אמר שאין צדק לעם הפלסטיני אצל מחמוד עבאס. זאת אומרת, אם כבר מתייחסים לזה, מתייחסים לזה יותר כביקורת על בכלל הרשות הפלסטינית. אגב, אבל גם, תני לי משפט נורית, גם על היחס שמקבלים תושבי מזרח ירושלים ברשות הפלסטינית, כי את יודעת, בעלי תעודת זהות כחולה, שברשות רואים אותם קצת אחרת. אז צריך להגיד, זה עניין מורכב. זאת אומרת, היא לא תכננה להתאשפז שם, היא עברה תאונת דרכים באזור בית לחם, ובגלל הסמיכות בעצם עברה לשם, היא מדגישה את זה שוב ושוב, בפעם הראשונה בחיים שלה נכנסה בעצם לבית חולים פלסטיני ולא ישראלי, וזה מה שקרה לה. כלומר, מבחינתה זה עוד עדות לכך שזה לא מקרה בודד, זה פשוט קורה להרבה אנשים, והיא בפעם הראשונה, להרבה נשים, והיא בפעם הראשונה נתקלה בזה. עכשיו, מה שהיא חושפת שם זה לא רק את הפגיעה עצמה, אלא מהרגע, ממש דקות אחרי האירוע, איך בית החולים תייח את המקרה. כלומר, דקות אחרי המקרה הזה יוצאת למסדרון, אומרת רופא נגע בי, מנסה לקרוא לעזרה, הביטחון שבית החולים משתיק אותה. אחרי זה מתקשרים אליה, מפעילים עליה לחץ שלא תגיש תלונה, שתבטל את התלונה שהיא מגישה נגד הרופא. אפילו אומרים למשפחה שלה שבגלל הכאבים היא דמיינה דברים. כלומר, יש פה מערכת שלמה שעסוקה בשבועות מאז שזה עבר, בעצם להגיד לה תהיי בשקט, תבטלי, שלא יגיע למשרד הבריאות הפלסטיני, שגם הוא אגב לא עשה עם זה יותר מדי עד עכשיו. ובאמת לצערנו מה שנדיר כאן זה לא פגיעה, כיוון שאנחנו רואים בחברה הפלסטינית לפי נתונים, בעיקר לפי סקרים, כיוון שנתונים רשמיים אין, אנחנו מדברים על 29% מהאנשים שנשאלו, אמרו שהם עברו איזושהי פגיעה או אלימות מצד קרובי משפחה או פגיעה מינית, ובקצה של הסקאלה יש מקרים הרבה יותר חריגים, כלומר מקרי רצח, שגם הם תולחו. אנחנו יכולים לדבר על מקרים כמו ישרה ריב, שלפני 4 שנים נרצחה ככל הנראה על ידי בני משפחתה, ולא, החקירה לא התקדמה מאז. במקרים אחרים זה נסגר במסגרת החוק השארי, כלומר המשפחה, אם מדובר נאמר בבן זוג, משלמת למשפחה של הנרצחת, וככה זה נפטר, זה לא מגיע לבית משפט. כלומר, זה קורה בגלל כשל בתוך הרשות הפלסטינית לטפל בעניינים האלה, או שהם לא נתקלים באירועים כאלה, או זה שיש ממש מנגנון של השתקה? אז לדעתי זה יותר ממש מגיע לרמת המנגנון. כלומר, מצד אחד יש פה חברה שמאוד קשה להתמודד עם זה, שלא מוכנה הרבה פעמים שזה יגיע לבית משפט מסודר, רציני, שבו מי שפגע יכול ללכת לכלא, אלא זה נפטר באמת במסגרת איזשהו חוק דתי, חוק משפחתי כזה. וגם מהצד השני יש פה התעלמות של המערכת. כלומר, הנה, מישהי שבאמת פעלה ברמה הכי גבוהה שאפשר, שניות אחרי האירוע אמרה, תשמעו, ככה וככה קרה לי, ובעצם בית חולים, מוסד רציני, התעלה ממנה לחלוטין. הנה מה שהיא מספרת, ובכלל התובנה שלה על אם זה קרה לה, שהיא אישה יחסית שהצליחה להוציא את זה החוצה, מה קורה לנשים אחרות. هيك اعراضنا مستباحه هيك حرماتنا مستباحه بناتكم ما بتطلع بالشوارع المره الوحيده اللي دخلت فيها مستشفى في السلطه الفلسطينيه تم استباح جسدي بهذا الشكل طب الستات اللي عايشين في هاي البلد بيروحوا المستشفيات بيناموا بكونوا تحت البنج الكامل كيف بيتم فحصهم شو كيف بيتعاملوا معهم עכשיו, למרות באמת הסרטון הזה שצריך לומר עשרות אלפים צפו בו, התגובה עדיין עד היום של הרשות הפלסטינית די מינימלית לעניין, כלומר איזושהי הודעה על עוד בדיקה, עוד ועדת בדיקה שהם הקימו אחרי שהקודמת נסגרה לפני שהיא פרסמה את זה. בגדול נראה שלמרות שיש לה פה הרבה תושייה, וגם באמת זה מעשה אמיץ וחריג מאוד, המערכת פה היא גדולה וקשה לראות את הסיפור הזה מתקדם לאיזשהו צד. אגב, מעניין גם הרשויות בישראל ייכנסו לתוך התמונה, מכיוון שיש לה תעודת זהות ישראלית. נורית יוחנן, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה, ואחריה זוכרים את סדרת המופת עמוד האש, אז עכשיו היא גם תהיה בצבע. מיד חוזרים. התחזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. הפלגות מחיפה לאירופה בפנסיון מלא עם מנו ספנות. וסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם.
החזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. הפלגות מחיפה לאירופה בפנסיון מלא עם מנוס הפנות. וסטינגהאוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס, השקט שלכם. את לי החסד ואת לי בית ואת שוכנת בליבי. השפה שלי, זה המקום שלי, זה פה. מכל הלבטים בכל השינויים אני נשאר שלך. תגידי, מה זה פה, הייתי פולי שוק? את רוצה גם פומפונים? חג שמח! חג שמח! 75 שנה מהיה מעמיד! כן, את מה שהלב שלי לא מופיע באור עצמאות. ואל חיקה תמיד תקשורת, מה אתה עושה בשביל כותרת? חג עצמאות שמח בכאן 11. חג עצמאות שמח, ושנחגוג אותו בכיף, כי מגיע לנו. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. קניתם מוצר חשמלי חדש? מגיע לכם פינוי חינם של המוצר הישן בעת ההספקה. למחזר מוצרי חשמל, זה קל! לכבוד יום העצמאות ה-75, ישודר פה אצלנו בכאן 11 במוצאי שבת פרק מהסדרה עמוד האש לראשונה בצבע. ינקל אייזנמן, ערב טוב. ערב טוב. אתה מפיק הסדרה, אנחנו תכף נהיה איתך, אבל קודם, הנה, הצצה, כך נראית ההיסטוריה של מדינת ישראל בצבע. ביום שישי, ה' באייר תש"ח, 14 במאי 1948, אחר הצהריים, באו המוזמנים אל בניין מוזיאון תל אביב בסדרות רוטשילד 16. הם התבקשו לשמור את סיבת ההזמנה, טקס הכרזת העצמאות, בסוד. סמוך לשעה 4 הגיע דוד בן גוריון. כל חייו היו מסע אל הרגע הזה. ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. איך מצליחים לעשות את זה בצבע? טוב, זה עשו קבוצה של אנשים רציניים במסגרת הערוץ שלכם. הם עשו פה מחקר מעמיק של למשל, איזה מעיל לבש בן גוריון, מה צבעו של המעיל שהוא לבש, מה הצבע ברקע של הווילון ברקע, וכו' וכו'. כדי ללמד את התבונה, בינה המלאכותית, איזה צבעים היא צריכה לייצר לה, כי זה לא שזה, זה תוכנה שהיא בינה המלאכותית כזאת, וזה, זה עשו חבר'ה צעירים רציניים. אבל העמוד האש התחילה אנחנו עוברים היסטוריה אחורה לתקופה שעוד לא היה לא בינה מלאכותית, ולא היה וידאו, ולא היה דיגיטל. כשעשינו סרטים בפילם, היינו צריכים למצוא את הסרטים בפילם. זהו, רציתי לשאול אותך על זה. זה נראה חומרים מטורפים. איך בכלל הצלחת להגיע אליהם? זה לא רק אני. קודם כל היה להזכיר איגה לוסין, שכתב את תשע החוברות הראשונות של הזה, שפנה אליי וביקש ממני לעבוד איתו על הסדרה. נטלתי על עצמי משימה גדולה מאוד, שלא ידעתי בתחילתה
מה סופה? זה, עבדנו 5 שנים, יום-יום, שעה-שעה, ובהמשך גם עשרות אנשים, מצד אחד, לחפש בעולם, יגאל נסע נסיעה, אני נסעתי נסיעה, נסעתי ללונדון ללמוד איך עשו את הסדרה עולם במלחמה, ששודרה של ערוץ צ'אנל 4 הבריטי, כדי, על הטכנולוגיה של הזה, למדתי את כל הטכנולוגיה של העתקת סרטים, שזה דבר בפני עצמו. אני לא אשכח את הסרט הזה שמצאתי פתאום, ירושלים 1917. אני ניגש לסרט הזה בתחילו ורחימו ומנסה, ופותח את הקופסה, הכל היו בקופסאות פח כאלה, פותח את הקופסה, אבקה חומה לבנה. הסרט התמוסס. זה היה לפני שחברת קודק המציאה את הסייפטי פילם, היה פילם, אם אתם זוכרים, ילדים, אנשים מבוגרים יזכרו שהיינו מקבלים חתיכות פילם מהקולנוע ושם אותם על קופסאות ומדליקים, וזה היה אף לשמיים. אנחנו רואים את זה על המסך. תגיד, מבין ים החומרים שהצלחתם להגיע אליהם, מה הכי הפתיע אותך? היו הרבה הפתעות, היו הרבה הפתעות. בוא נגיד ש... אחד הדברים שאני עשיתי בתוך הסדרה הזאת, זה היה זיכרון ילדות, אבל בוא נגיד, בחומר שעכשיו ראינו, טקס ההכרזה של המדינה. מי הקליט את זה? רשות השידור באותה תקופה, כל ישראל מה שקראו, לא היה מכשיר הקלטה אפילו אחד. היו צריכים לגייס את אדון רדיו דוקטור שהיה לו חנות בתל אביב, לפנות אליו בכתב, שיבוא עם המכשיר שלו ויקליט את זה. היו מקליטים אז על פטיפון תקליטים מדונג. זה הייתה השיטה. אתה אומר פה מילים שאולי אפילו אנשים שעוסקים עכשיו בטלוויזיה לא יודעים. נכון, זה היו על תקליטים כאלה. לא היה טייפ ולא היה דיגיטל ולא היה כל הזה, שאנשים היום בלחיצת כפתור מגיעים לכל מקום בעולם. אנחנו היינו צריכים לנסוע מעיר לעיר, מארכיון לארכיון, לצפות בסרטים, לבקש את אותם סרטים, להעתיק לנו אותם הנה, לסכן ברשימות. היו חומרים שהצלחת להגיע אליהם ואמרת, את זה אני לא רוצה לשדר, אולי בעיה לשדר אותו. או התבקשת לא לשדר דברים מסוימים. לא התבקשנו לא לשדר שום דבר, לא היו בקשות כאלה. היה לנו בחירה. לפי נושאים, הרי העולם היה ויז ניוז, והיה פרמונט, והיו יומן קרמל הרצליה, והיו כל הדברים האלה. משם אספנו את כל החומרים. היה למצוא את החומרים לפי הסיפור שנכתב. נכתב איזה סיפור, 19 פרקים, כן. ישבו אנשים וערכו אותו, היו עשרות אנשים שעבדו. היה צריך לקטלג את כל החומרים האלה שאספנו. ואני שמרתי בביתי, כי כמעט זרקו את זה לפח, אני לא רוצה לפנות למה היה, אבל 4 קטלוגים כאלה, ששלושה אנשים ישבו למהלך כל הדרך, ורשמו כל סרט, כל רעיון. צילמנו 250 רעיונות עם אנשים שהיו מעורבים, כן. אישית, בתוך כל הסיפור הזה. וכו' וכו'. אוקיי. אני יכול להגיד לך רק שעל טקס... כן, רק בקצרה. בקצרה, על טקס ההכרזה, אני מצאתי מקור אחר מחוץ מרדיו דוקטור ששיגע אותי בכל מיני בקשות, כן. והצלחנו למצוא את זלצמן לוסיאן, כי בעצם הוא הקליט את התזמורת הפילרמונית מנגנת בפעם הראשונה את התקווה, הוא היה מקליט שלהם, וגם הוא הקליט את טקס ההכרזה. ינקלה אייזנמן. אז חשבו את זה לרשות השידור, לעולם. תודה רבה לך, ונזכיר, הסדרה תשודר במוצאי שבת, אחרי יופי. חדשות השבת עם טלי מורנו. תודה רבה לך. כל טוב. טוב, לפני סיום, אנחנו רוצים להיפרד מאחד היוצרים הסטיריקנים, המשוררים והפזמונאים הישראלים הגדולים ביותר, יונתן גפן. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, אני שמח שבאתם לראות מה איתנו. תרימו את העיניים וכדאי שיהיו גם מחיאות כפיים, כי אני יורה. UBIO! בשלב מסוים של ילדותי כנראה שמאיר ארציון, אריק שרון וחסמבה ולהקת הנחל פשוט לא הספיקו לי. ואני הלכתי מערבה עם הראש שלי ומצאתי אנשים שהרבה יותר קרובים לי. מעמק ישראל פתאום הגעתי, אתה יודע, נורא רחוק לניו אורלינס או כאלה, לג'אז, לרוק אנד רול. ועד היום אני לא מצטער על זה. למה לא? למה
כשאני מסתכל היום מה קורה, אנשים יותר, אתה יודע, אוכלים חסה ורצים לעשות כסף בתור אידיאל קיומי. אני מאוד גאה שנולדתי בתקופה שבה חשבו שאפשר לשנות את העולם על ידי שירים, על ידי מוזיקה, על ידי פרחים, על ידי אנרכיה, ולעבור משהו יותר טוב. אבא, סיפור, אני לא יכול לישון, ירח מסתכל לי בחלום. אני חושב שבלי בוב דילן, כל השירה או הפזמונאות, שלדעתי אין הבדל בין שני המושגים האלה, היו אחרים לגמרי. הוא יודע לכתוב שיר כמו שצריך, עם משפטי מפתח מדהימים, ואוניברסיטה לכל מי שכותב. אתמול בחמש אחרי הצהריים, הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו, שהגן שלנו סגור. לא נעים לראות גן סגור. אז יש אנשים שקשה להם לכתוב שירים, ויש אנשים שזה קל. איך לך? לפעמים זה קל ולפעמים זה קשה, אבל בדרך כלל זה מאוד כיף ותענוג. יש אנשים שזה קשה להם לכתוב שירים, אז שלא יכתבו שירים. יונתן סע הביתה, קח רכבת, קח אווירות, קח מתנה קטנה לילד, אווירות. יונתן, לך לישון. סיימנו את כל הכתבות והמשדרים שלנו, אפשר למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, ואחריו שבע עם איילה חסון. להתראות.